לפי היהדות המשיח זה אדם מבית דוד שמולך. מה שכן ברור, ולזה אולי אתה רומז, שלפי היהדות האדם הוא לא העיקר אלא התהליך. כלומר, בעוד שאצל הגויים הם הפכו את הדמות המשיחית לדמות מגית, הכל מרוכז מסביב לאדם, אצלנו יש אדם, כי אנחנו רוצים שימלוך מלך מבית דוד, אבל העיקר זה גאולת ישראל. כן, האיש הוא פחות משמעותי. יש ביטוי כזה, אפס בלתך לימות המשיח. אז מי מולך לימות המשיח? הקדוש ברוך הוא. ומה עם המשיח? אפס. כלומר, הוא לא ממלא פונקציה דומיננטית. הוא נסחב על ידי המאורעות. עכשיו, המסורות השונות, גם בגמרא, שיש משיח בן יוסף, משיח בן דוד. אז יש אומרים שמשיח בן יוסף זאת תנועה כוללת שמתממשת על ידי מספר אנשים. יש מספר אנשים שאמרו עליהם בהיסטוריה שהם משיח בן יוסף. כן, הרבה אנשים עשו את הפונקציה הזאת, גם ירובעם בן נבט, ועוד כמה אנשים היו להבדיל, כן, זה בצד הרע, יש גם בצד הטוב, כן, האריזל, שהיו בבחינת משיח בן יוסף. תראה, האריזל אמר שבוע לפני פטירתו, כשהוא ביקר בקברי רבי סיסאי ובניו בגליל, בכפר סאסא, אמר לתלמידיו, התפללו שלא ימות משיח בן יוסף בימיכם. ואז אחרי שבוע הוא מת. אז כנראה שיש איזשהו קשר. אז יש בחינה כזאת. על כל פנים ברור שהמשיח, העיקר זה התנועה הכוללת שמוליכה אותו. אבל משיח בן דוד זה צריך להיות אדם אחד. כן, אז משיח בן דוד, ודאי שהוא יהיה אדם ספציפי, כי אנחנו הרי מעוניינים לחדש את מלכות בית דוד. אז כדי שמישהו ימלוך, צריך שמישהו, איך אומר הרמב"ם, ימלוך המשיח, ימות, וימלוך בנו, ואחריו בן בנו. זאת אומרת, העולם כמנהגו נוהג, גם המשיח הוא בן תמותה, בסופו של דבר. יש ברמב"ם, שלגבי בן קוזיבה, לא ביקשו ממנו החכמים לא אות ולא מופת. למה? בגלל שהמשיח איננו אמור לספק אות ומופת. נביא צריך לספק אות ומופת. אבל משיח, מה הוא? מלך. ממתי מלך צריך להביא אות ומופת? לכן אומר הרמב"ם, לא דרשו מבן קוזיבה לא אות ולא מופת, אלא דנו אותו כמשיח בגלל מה שהוא פעל. מה גרם לרבי עקיבא לומר על בר כוכבא או בן קוזיבה שהוא המשיח? שהוא הצליח במלחמה, כלומר זה בדיוק העבודה שלו. אדם שמשחרר את עם ישראל, עושה מלחמות, מכסח את הגויים, מכין את המקדש, זה נקרא בחזקת שהוא משיח. לכן אומר הרמב"ם שרבי עקיבא צדק בזה שהוא התייחס את בן קוזיבה כאל משיח, מבחינת בחזקת משיח. אומר הרמב"ם, אם בנה המקדש במקומו וקיבץ נדחי ישראל, הרי זה משיח ודאי. אבל לפני כן הוא בחזקת שהוא משיח, וכך באמת נהג רבי עקיבא לפי הדין וההלכה. למדנו מרבי עקיבא את ההלכה, שמי שמתנהג כמו בר כוכבא, דהיינו שהוא נלחם מלחמות ישראל, והוא משיב את העצמאות, אנחנו מתייחסים אליו כאל המשיח. נכון, זה ההבדל בין חזקת משיח לבין משיח ודאי. שאם עשה והצליח ובנה בית המקדש במקומו וקיבץ נדחי ישראל, הרי זה משיח ודאי. לפני כן הוא בחזקת משיח. זה מושגים הלכתיים של מדרגות בוודאות. למה התעקש רבי עקיבא? בגלל שהוא הלך לפי ההלכה. רבי עקיבא התעקש לפי ההלכה שאדם שנוהג כך, הרי זה בחזקת שהוא משיח. רבי עקיבא הוא קובע את ההלכות האלה. אנחנו יכולים לחשוב שהרמב"ם טועה. אפשר להגיד שיצטער על דברי הרמב"ם. אבל אי אפשר להגיד שהוא לא אמר את מה שהוא אומר. הרמב"ם אומר במפורש שממלחמת בן קוזיבה אנחנו לומדים מדיני המשיח, שהמשיח איננו צריך לעשות אות ומופת. יוצא לפי זה שהפונקציה שהמשיח ממלא איננה פונקציה ניסית. הוא לא צריך לעשות שום דבר בדרך נס, הוא צריך לעשות את הדברים בדרך טבע. מובן? זה הרמב"ם כותב. יוצא שאין סיכוי לאחד הרבנים. אחד הרבנים